מה עושים עם הכאב הזה? עם האדום שבעיניים, עם הלילות שלא נגמרים, עם הימים שלא עוברים. מה עושים עם הכעס הזה שקיים ביני? שמי לימור שפיגלר, אני מתנדבת בבית חולים פלימן. התפקיד שלי בבית חולים הוא התפקיד שלדעתי הוא המתגמל ביותר. כרגע הודיעו לי שתמיר נפטר. מה העניינים? אהלן. בואו כנסו. מה נשמע לימור? הכל בסדר. בדיוק חזרתי עכשיו מהקניות, אני צריכה לארגן את הקניות, ואחר כך אני הולכת להפעלה, יש לי הפעלה בלונגרן. הילדים כרגע בגן, אחרי ההפעלה אני צריכה ללכת לקחת אותם. אוקיי, סיימתי לסדר, עכשיו אני הולכת להתארגן להפעלה בלונגרן. עכשיו בואו נראה מה יש כאן. בלונגרן בעצם מה שאני עושה, שבעצם אני ליצנית היומי הולדת. אני עושה להם בלונים, ואיפור, והפעלה קטנה. זה התחפושת שלי של הליצן. יש פה הכל, מכנסיים, ז'קט, יש לי כובע, שהוא מגניב. אני אוהבת אותו מאוד. אני שמה תמיד גם אף כזה, יש לו גם אור, בצורה כזאתי, הוא מאוד חמוד. ילדים מתים עליו. זהו, אז עכשיו נרגיל הכל תוך התיק, וצריך ללכת. זהו, אז בעצם התיק שלי מוכן, נשים הכל בפנים. מה עושים עם הלחץ הזה שמסתכל ישר בעיניים, שלוקח אותך? נלך לצא רגל ימין. תחילת דרכי כליצנית רפואית התחלתי באותו יום רגיל כמו זה, שבו יצאתי לעבודה בלי שום תחושה של סיפוק עצמי. ראיתי מודעה על האוטובוס, שמע לבתי ספר ליצנות רפואית התחילה. הרגשתי קצוץ בבטן, שאומר לי שזה הייעוד שלי. לאותה תחושת פרפור חשתי תחושת ספק עצומה, אבל בכל זאת לא הזיק לי לשאול ולדעת. טוב, אני רוצה עכשיו להתקשר למודעה שראיתי באוטובוס של ליצנות רפואית. אני רוצה לברר לגבי הקורס הזה, זה נראה לי משהו מאוד מעניין. שלום, אני מתקשרת בקשר ראיתי מודעה באוטובוס שלכם על ליצנות רפואית. אני מתקשרת לברר פרטים. בעיקרון זה קורס של חצי שנה, שאת לומדת איך להיות ליצנית רפואית, ואחר כך את נוסעת לבתי חולים לעזור לחולים. אבל אם את ממש רוצה לדעת עוד דברים, אז ב-24 לחודש הבא יש לנו פתוח, מ-9 בבוקר עד 7 בערב. אנחנו נמצאים בכרמיאל. אוקיי, הבנתי. בסדר, אז בסדר, אני אגיע ב-24 לחודש. תודה רבה לך. ביי ביי. תן לפחד לעבור, תן לאומץ שיחזור, להתמלא שוב בתקווה, רק לחזק את האמונה, תן להבין מה שחסר ולמלא באהבה, תן פנים אל מול פנים, לא להוריד את העיניים, להוריד את העיניים. אני הולכת להביא את הילדים מהגן אחרי יום העבודה. ננעל את הבית. התקשרתי גם לשמחת הלב, התעניינתי לגבי הקורס, יש ב-24 לחודש, שאני אלך לשם בכרמיאל. עכשיו אני הולכת לספר לילדים שאני הולכת להיות ליצנית רפואית.
מה עושים עם הפחד הזה שמגלגל אותי עמוק בלילה, שלא נותן לי לישון, שלא נותן לך לחלום? מה עושים עם העומק הזה שבתוכו אתה טובע ומגלגל במחשבות אם להיות או לא להיות? מה עושים עם כל זה? מה עושים עם כל זה? תן לפחד לעבור, תן לאומץ שיחזור, להתמלא שוב בתקווה, רק לחזק את האמונה, להבין מה שחסר ולמלא באהבה. תן פנים אל מול פנים, לא להוריד את העיניים, להוריד את העיניים. טוב, אז עכשיו אני מתארגנת לאיתנות רפואית בבית חולים. אני רק אבקש כרגע שתצאו רגע החוצה, שאני אוכל להתלבש, להתארגן ולהתאפק. עכשיו אני הולכת לשמח חולים, אנשים, ילדים, עם הרבה בלונים, הרבה הפתעות. טוב, זה עוד יום אחד של התנדבות בבית חולים. אני כבר עושה את זה למעלה מחודשיים. אני מאוד נהנית מזה, זה כיף. הנה הבלונים מוכנים. עכשיו נלך לשמח חולים, ילדים, כל מי שיעמוד בדרכנו. שלום, אהלן. שלום. תמיר כרגע לא נמצא בחדר, זה אחד המטופלים והייתי הולכת אליהם. אני רוצה לרגע לברר, לראות מה קורה. הסיבות שאני מביאה את הילדים שלי לבית חולים זה כי אין מי שישמור עליהם, ובגלל זה הם איתי, וכרגע אני גם הולכת לברר מה קרה עם תמיר כי הוא לא בחדר שלו, אז אני רוצה לראות מה קרה. כרגע הודיעו לי שתמיר נפטר. זה כל כך כואב, זה כל כך עצוב לי. כל המראות האלה שאני רואה, כל הדברים האלה, אני פשוט לא יודעת איך אני אמשיך עם זה, עם הילדים שלי, במשפחה. זה פשוט כל כך עצוב, כל כך לא יודעת מה לעשות, פשוט לא יודעת מה לעשות כבר. מה עושים עם הפחד הזה שמגלגל אותי עמוק בלילה, שלא נותן לי לישון, שלא נותן לך לחלום? מה עושים עם העומק הזה שבתוכו אתה טובע ומגלגל במחשבות אם להיות או לא